ערב טוב גם לעמיתי רוני דניאל, אמנון רבוביץ', אודי סגל ודנה וייס. תחילה חדשות היום לראשונה. אחרי 4 שנים, שירה הופמן, תחקירנית הסלב, שהפכה להיות מפיקה למבצעים מיוחדים, החליטה לשים בצד את הזוגיות עם פונגו ונענתה להצעת הנישואים של מהנדס העל, מדען הגרעין, גל גולדשטיין. הדיווח של כתבנו במערכת תל אביב. שירה הופמן הגיעה לפה לאולפן שישי. חשבנו שהיא רוצה להיות עיתונאית רצינית וזה. בחרה בחיי נוחות בהפקה, בשביל מה? תתה לחתונה. כל איזה כיסוי בסיפור אחד גדול על תתה. אולפן שישי לפעמים עוגיות, והיא אמרה לא. אני אגיע לחתונה עם 700 גרם עודפים. בשביל 700 גרם היא הייתה מוכנה לעזוב תוכנית תחקירים שבועית בשביל שגל ירגיש טוב עם עצמו. עכשיו בוא נדבר רגע על גל. ימני קיצוני. שירה, מאז הוויכוחים הנוקבים שלנו פה על זה שגל מצביע לבנט, הבנתי שגל, אתה צודק. בנט הוא האיש, הילד שקיר די האישה. שירה וגל, שיהיה לכם מזל טוב, אל תתבלבלו, נישואין זה דבר נפלא, אבל גם דורש הרבה השקעה והרבה סבלנות. אני מאחל לכם חיים טובים ושמחים ביחד. السلام عليكم شيرة، مرحبا قال شو الأخبار؟ يعطيكم ألف عافية. وأولا خليني أبارككم، مبروك كبير على الجواز. إن شاء الله بإذن الله حياتكم تكون كريمة وعزيمة ولذيذة زي العسل. يعطيكم العافية. مع السلامة. מה דעתך על השמלה? מהממת. את מהממת, איזה שמלה! איזה שמלה, שירה מהממת, חבל על הזמן. תזכירו לי איזה שמלה? שלום, אנחנו הערב עם החתונה הכי חמה בביצה, כי שירה הופמן סוף סוף חשפה את השמלה הלבנה שהעסיקה את כולם חודשים ארוכים. בינתיים ברקע גל גולדשטיין זוכה לפרידה לא קלה מכל בנות רמת גן. הנה. קורות ידי דבר מדווחים שאת בחורה עם היגיון. אחרי שראית מה קורה פה בעולם התקשורת, הלך ותפס לך בדיוק את מה שצריך. בעל מהנדס, מתחקירנית באולפן שישי, את תהיי אשת מהנדס. צריכה לכבד את בעלך. כי הוא מהנדס, הוא לא כמונו עיתונאי, מתעסקים במילים, בחרטה. לשטוף כלים, לחכות לו עם מנהלי בית בפה כשהוא נכנס. תלמדי את עצמך להקשיב לו, הוא יכול להקשיב לך פחות. שירה אורנה מהגשה שהתקשרה, היא נתנה לנו אישור להשתמש בקטע שיבהיר לגל איך צריכים להיראות חיי הנישואים. גל, תהיה גבר, תשפיל את עצמך. אנחנו החברים הלא מפורסמים של שירה. אנחנו מצטערים שאנחנו נתקעים לך בסרט סלב שלך, אבל מה לעשות, מישהו היה צריך להפיק את כל ההוראות שנתת לנו לסרט הזה. ברכות? גילה, זה לא משתתף קרוב. משה. תסביב אותי. אופני מהחדר! איך השמלה של שירה? אופני מהחדר! מה אני חושבת על זוג הצעיר? נורא יפים. יפים וצעירים, ולמה אתה מדבר באמצע שאני מדברת? אבל מי זה בזוג שלה? הם נורא יפים, אין לך פייסבוק, ממש יפים. אין לי מה... זמון מזל טוב שירה לרגל הנישואין, ממני, חברי אולפן שישי, וגם משלום דומרני, דרך אגב, שהוא גילה לו מזמן שאת עשית את הנסתרת באשקלון, לא? תראי, שירה, איך התלבשתי לכבודך, ואני מבין שאת מתחתנת, אבל תקשיבי לי. הופמן, לא מחליפים של משפחה. הופמן זה מעולה ואוהבים אותך. אגב, גל, הכינוי שלה זה זיקית. אתה יודע למה? אני קורא לה זיקית. פעם היא מפיקה, פעם היא תחקירנית, פעם היא במבצעים, אתה לא יודע כשאני מתקשרת לך מה היא רוצה ממך. לפחות ככה אני מרגיש. אני מקווה שאתה כן יודע מה היא רוצה ממך. אוהבים אתכם. ג'גנאו, תשאל את שירה מה המשמעות של ג'גנאו. אתה ג'גנאו, עצם העובדה שאתה עם שירה. שירה, אני מצטער, אבל נזכרו לפנות אליי האחרון, בדיוק כשאני בכלים, ואת יודעת, אני לא ג'אגלר, אבל אני יכול לנסות. אז מזל טוב, שירה המאמנת! תגיד משהו לשירה, זה בכל זאת, היא מתחתנת. אני לא עושה את החרא הזה, אני לא עושה את החרא. אני לא עושה את החרא הזה, תסביר אותי. לכל אחד הרי יש את 15 שניות התהילה שלו, וזה 1015 השניות של שירה. אותה כתבה שואלת השאלה מי את האישה בצהוב. תוכנית חיסכון, רולידר באולפן, אישה מסתורית מצהוב יושבת מאחור. מורן שריר כותב על זה ככה: קשה להישאר אדישים שעמוס רולידר מדבר, אבל לידו הייתה מישהי שממש לא שמה עליו.
אישה צעירה, עם שיער גלי וסוודר צהוב. היא עסקה בענייניה, לא העיפה מבט בפרופסור, גם לא שהוא דיבר בלחישה המפחידה שלו. אולי היא עובדת הכתבה של נוסבאום, יכול להיות שהיא משתעממת בקלות, או שהיא האישה הכי קולית בעולם. האישה בצהוב. אהבה, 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 אהבה. שירה, המון המון מזל טוב. אני גרוע בברכות, אני חדש, תחשבי בי. כן, כן. זה אגב נדב גץ', הוא היה באירוויזיון. שירה, זה לא משנה מה תעשי, את כל כך יפה, בהכל את תצליחי, שיהיו לכם חיים מאושרים ביחד עם מלא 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 ילדים. והילדים יפים, והכל יפה, שיהיה יפה. יהיה לכם הרבה כיף ותהנו, עם הילדים חכי עוד קצת, וברכות. מזל טוב. מזל טוב, הרבה אושר, שמחה, שתהיו כל החיים ביחד. שאלה מזל טוב. מזל טוב. אני עוד לא מצאתי את המילים. אתה מתרגש? אני מאוד מתרגש. מזל טוב מכל העולם הערבי. בהצלחה ואהבה וחיבוקים. שיהיה המון המון מזל טוב. שתצליחי. שירה. שנייה, באיזה ערוץ זה ישודר? חולה עלייך שירה. שירה וגל, שיהיה לכם המון המון מזל טוב. אמנון, מה יש לך להגיד לשירה? אני לא משתתף ברחוב. בן זוגך זכה במפעל הפיס. שלום, בינינו, כמה שמת בצ'ק? השארתי אותו פתוח, תמלאו כמה בא לכם, הכל בסדר. מלא כסף. מאחלים שיהיו מאושרים כל החיים. מה שאני מאחלת לעצמי. מה את מאחלת לעצמך? טוב וטוב. שירה, מאחלת לך ולגל כל האושר שבעולם, שיהיה לכם חתונה פצצה ותעשו חיים, זה הכי חשוב. היי שירה, מזל טוב מכל הלב, פרק מסעיר ומרגש בפנייך, ואנחנו נהיה כאן כדי לעקוב ולעדכן. טוב, יאללה, שירה, מזל טוב, גל, שיהיה לך בהצלחה. אז גם מכאן, מנווה אילן, אנחנו מאחלים לך, שירה, המון מזל טוב. שירה, במיוחד ממני, מזל טוב, מתוקה אחת, שיהיה בהצלחה. חתונה. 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 מזל טוב! עושים לי היי היי בלילה וואי וואי וסחטן על תל אביב זורחת שמש בעיר